כבוד השר, מה אתה מבשר לגבי העלויות של החלקות של החיילים המשוחררים? משרד הבינוי הביא להחלטת ממשלה לפני שבועיים שאומרת שחייל משוחרר דרוזי ישלם רק 10% על הפיתוח של המגרש ורק 10% על מחיר הקרקע של המגרש. בעצם זה 90% הנחה גם על המגרש, גם על הפיתוח. זה צדק עם החיילים הדרוזים שמתגייסים ונלחמים למען מדינת ישראל. אני שמח שהייתה לי הזכות לעשות את זה. ההחלטה מתי זה יצא לפועל? ההחלטה בעצם הייתה כבר ממשלה, יש פה תיקון טכני לממשלה שיקרה תוך כשבועיים-שלושה, וזה ממש קרוב מאוד, ואני מאחל לכל החיילים שימצאו מגרש ויוכלו לבנות את בתיהם, ואני אשמח לראות את הבניינים האלה. מילה לגבי השטח האדמה של נביא יתרו, מה אתה אומר? אנחנו אחרי 13 שנה סיכמנו ונתנו לשייך טריף את מתחם נבי שואב, את הנביא יתרו. מדובר על כ-180 דונם, חלקה מאוד גדולה ומשמעותית. עכשיו אפשר לפתח את זה ברשות לפי החוק, ובעזרת השם זה יביא הרבה מבקרים, גם דרוזים וגם אחרים, ויכירו את המנהגים של העדה הדרוזית. תודה.